בוקר טוב, ברוכות הנמצאות. אנחנו מתקרבים לפורים, שחז"ל אמרו שפורים הוא כמו יום כיפור, ואנחנו יודעים שהמילה כיפורים זה כמו פורים. זאת אומרת שביום כיפור אנחנו יודעים שיש גילוי מאוד גדול, וזה גילוי שיש לו תנאים של עולם שנה נפש. מה הכוונה? יום כיפור בתקופת המקדש, עיקר העבודה הייתה בבית המקדש, כמו שאנחנו מכירים את זה בעבודת כהן גדול ומוסף. אז עולם זה מימד המקום, שזה בית המקדש והקודש וקודש הקודשים, שהכהן נכנס פעם בשנה. ושנה זה מימד הזמן, שזה יום כיפור, היום הכי קדוש בלוח השנה היהודי, שגם היו שקוראים לו היום הקדוש. ונפש, שזה המובחר שבעם ישראל, זה הכהן גדול, שהוא היה נכנס ביום הכיפורים, פעם ראשונה לקודש הקודשים. זאת אומרת, זה שלושה תנאים של המובחר במקום, המובחר בזמן והמובחר באדם. זאת אומרת שיום כיפור זה הכנה מאוד מיוחדת לנקודת השיא של היום שהכהן נכנס ליום הכיפורים, לבית קודש הקודשים. את אותה הערה יש בפורים, אבל שהיא לא תלויה במקום, וזה לא רק לאדם ספציפי. כמו שאסתר המלכה אומרת, אשר אבוא אל המלך אשר לא כדת. יגיע, זאת אומרת שחסידים דרשו את זה, שזה נאמר על ריבונו של עולם, כל מקום שנאמר המלך, לריבונו של עולם אשר אני אבוא אליו, גם אם לא עשיתי שום הכנה ראויה. אגב, במאמר מוסגר כדאי להגיד שיש כמה סיבות למה שם השם לא מוזכר במגילת אסתר, אבל אחת מהן, שזה כנראה פשט גמור, שמרדכי ואסתר ידעו שאחרי זה מלכי פרס ומדי, כל מקום שמופיע שם השם הם יכתבו את האלים שלהם. ואז המגילה תעבור היסטורית עם שמות האלים. אמרו לא נכתוב כלום, אז הם לא ישנו את זה. כמובן שיש עוד סיבות פנימיות, אבל זו סיבה חיצונית שמזכיר אותה אבן עזרא. אז להיזכר במילים הללו, אשר אבוא אל המלך אשר לא קדה. הכוונה היא גם שזה ללא הכנה ראויה, גם נראה לנו שאנחנו לא, יש לנו חסרונות, גם נראה לנו שאנחנו מרגישים אשמה. אתם יודעים שאשמה זה אחד הרגשות שהכי גורם לבני אדם חסימה לפני האור הרוחני שיורד לעולם. המילים האחרונות שמופיעות בפרשת השבוע, שהיא פרשת ויקרא, מה נאמר? שתי מילים האחרונות, נאמר לאשמה בה. כביכול סיומת לא הכי, לאשמה בה. אז מובא בשם רבי מנדל מרימינוב שיש מנהג ישראל, כשהבעל קורא אומר לאשמה בה, מיד לומר את הראשי תיבות, שזה ראשי תיבות, לאל אשר שבת מכל המעשים ביום השביעי. זה ממש לפי הסדר. יש לפעמים מילה שזה לא, האותיות לא יוצאות מסודרות. זה ממש לאל אשר שבת מכל המעשים ביום השביעי, ראשי תיבות לאשמה בה. זאת אומרת שאנחנו יודעים את סוד המנוחה, את סוד ההרפיה, לראות את ריבונו של עולם נוכח בכל חיינו. אז גם מה שנראה לנו חוויות של האשמה יכולות להשתחרר, יכולות להתפוגג. כי במנוחה של שבת אנחנו יכולים להיזכר במה שהתחקנו כל השבוע. השם ישמעאל אומר שככל שבן אדם בשבת שובת, הכוונה היא מרפא, כך הוא מרגיש יותר את אור השבת, זה לעומת זה. אז אחד הדברים שאנחנו יכולים לקבל במתנת השבת זה לשחרר את האשמה. אלא ששבת מכל המעשים ביום השביעי. חלק משחרור האשמה זה גם לראות את נוכחותו של ריבונו של עולם בכל מיני היבטי חיים שחשבנו ששם הוא לא נמצא. אומר רבנו הקדוש בתורה ל"ג בפתיחתה,
אתן לא צריכות לפתוח. מי האיש שחפץ חיים, אוהב ימים לראות טוב? הכלל, וככה מילותיו הראשונות, הוא שצריך לבקש שלום, שיהיה שלום בין ישראל. נכון? זו התחלה טובה, שיהיה שלום בין ישראל. מה עם כל העולם? ברור שכשיהיה שלום בינינו, זה משפיע על כל האנושות. שיהיה שלום בין ישראל, אבל רבי נחם בדרכו הייחודית מרחיב את עניין השלום לעוד מקום. ושיהיה שלום לכל אדם במידותיו, והוא מסביר, היינו שלא יהיה מחולק במידותיו ובמאורעותיו. שלא יהיה לו חילוק בין בטיב ובין באקו, שלא יהיה לו חילוק בין שהוא בטוב לבין שהוא במועקה. תמיד ימצא בו השם יתברך. בכל מה שעובר עליו, הוא יוכל לראות שהמקור זה מריבונו של עולם. היינו בה השם מעלל דבר, ואלוהים מעלל דבר. שם הוויה זה מידת הרחמים, שם אלוהים זה מידת הדין. הבן אדם שיש לו ראייה פנימית ומבין שמאחורי כל המאורעות מסתתר ריבונו של עולם, כמו שאומרים, אכן אתה אל מסתתר בשפריר חביון, השכל הנעלם, מה ההמשך? מעל כל רעיון. ומה ההמשך אחר כך? תפילת העילות וסיבת הסיבות. כדאי לכם להכיר לפחות מנגינה אחת לפיוט. אל מסתתר, זה מתאים לפורים. אז שבן אדם יזכר שגם מה שנראה כטוב, כרחמים, וגם מה שנראה כדין, מאחורי זה יש את ריבונו של עולם, אז הוא מעלל, בהשם מעלל דבר, באלוהים מעלל דבר. ורבי נחן רומז שיש לנו דרך להתאמן על זה, יש לנו דרך לעבוד על זה, למצוא את ריבונו של עולם בכל המאורעות שלנו. נזכיר קצת את הרעיונות של הספר שערך בתודה. מי קרא את הספר הזה? עכשיו, למי שלא מכירה את הרעיון, נאמר בקצרה, ספר שנקרא שערך בתודה, הרעיון אומר שכל מה שעובר עלינו להגיד תודה. גם על הטוב, אגב, זה חידוש גם להגיד על הטוב תודה, כי יש אנשים שבגלל שמשהו מעיק לא רואים את הטוב הקיים, וכמו התודה מתעלמת ממנו. להגיד גם על הטוב וגם על מה שלא טוב מתוך הבנה מה בעצם עושה התודה. התודה מחברת אותנו למימד שנקרא אמונה שלמה, שאני מבין גם מה שלא כרצוני וגם מה שנראה כמידת הדין זה מריבונו של עולם וטובתי. מותר לי להגיד שאני לא יודע מה השיעור פה, אני לא יודע מה הלימוד פה, לא צריך למהר לשם. אבל הרבה אנשים שהלכו על הדרך הזו של להודות על מה שקורה בחייהם, גם על דברים קשים, מספרים שמשהו נפתח, כאילו משהו השתחרר. יש גם אנשים שניסו את הדרך הזו וחוו תסכול, התבאסו. למה? כשקוראים סיפורים על כאלו שעשו את הדרך הזו, אמרתי תודה ונושעתי, אז אנחנו באים בציפייה, לא כהבנה שאני רוצה לעלות מעולם השכל לעולם האמונה, או מאמונה חלקית לאמונה שלמה, אלא עוד סגולה ברשימת הסגולות להשיג הטבה. ואז יש קונפליקט בין המצב שבו אנחנו מרגישים לבין תרגול להגיד תודה. ויש מן הסתם לא מעט אנשים ששמעו על הדרך הזו, ניסו אותה ובאיזשהו שלב גנזו את הספר או את הרעיונות הללו וחיפשו משהו אחר. למה מזכיר את זה בפניכם היום? יש כאן הצעה שסוג ההתבודדות הזאת להודות על כל המתרחש בחיינו, גם הלא טוב, גם הקשיים, להגיד עליהם תודה, על ידי ההתבודדות הזו או שכזו, אנחנו זוכים לקיים מצוות עד אלו ידע של פורים. זאת אומרת, מי שרוצה כל השנה זה עניין שלה, מביא את זה כאן בפניכם לכבוד פורים. חייב איניש לבסומי בפוריה עד אלו ידע. מה זה אומר בפשטות? חייב אדם להשתכר בפורים עד אלו ידע. רבים מגדולי ישראל אמרו, מה להשתכר זה לא, גם בפורים זה לא מתאים, זה
אז יש כאלו ששותים קצת יותר מתמיד, יש כאלו שמקיימים את זה כפשוטו, כמו רבי נחמן, כמו רבי ישראל מסלנט, כמו הרבה מגדולי המקובלים, אבל בכל מקרה זה לא הנושא, אני לא בא לפתוח את זה. כל אחת, לפי מה שהיא שמעה עד היום, וורטים, רעיונות, אמירות, מנהגים, מה שהיא עשתה. אבל מה זה בעצם הרעיון להשתכר? שבן אדם יוצא מהדעת המאוזנת, עד אלו ידע, בין ארור המן לברוך מרדכי. זאת אומרת, משהו בתודעה נפתח שהשיפוט שלנו בין טוב לרע מתערער, ואם אנחנו זוכים, אנחנו רואים אלוקות והשגחה גם בדברים שקודם לכן זה היה נראה לנו הסתרה שבתוך הסתרה, שאין שם שום ניצוץ של טוב, אין שם שום דבר שהוא לטובה עבורי. אז זו ההמלצה להתבודדות של פורים. לקחת יחידת זמן, אפשר לבחור 21 דקות שזה גימטריה יהיה, או שעה למתקדמים, ובשעה הזו להודות על כל מאורעות חיינו, טובים ולא טובים. להגיד ריבונו של עולם, קשה לי עם זה, אבל יש בי אמונה, אני רוצה לגלות את אור האמונה עד אלו ידע, שגם שם יש טוב. מי שתעשה את זה, מקיימת בעידור את חייו, הנה שלבסומי בפוריה עד אלו ידע. זה ממש עד אלו ידע, כי השכל הרגיל מתנגד לזה. וזה בדיוק עד אלו ידע. זאת אומרת... זה משקה? לא דיברנו על משקה, זה... אני בכוונה נותן פה דרך שהיא לא קשורה למשקה. לגבי המשקה אני לא מתערב. תנסו להתמקד, כי ברגע שמדברים פה על משקה מפספסים את המסר. כל אחד שתעשה מה שמתאים לה, אבל לא זה מה שאנחנו מדברים. היכולת להקדיש זמן, להתבודד ולהודות על הדברים הכי מעיקים, הכי מתסכלים בחיינו, נגיד לי, לא שלא, אני מבקשת, סייע לי לעלות מעולם השכל לעולם האמונה, ומאמונה לאמונה שמה לפחות בפורים, אשר אבוא אל המלך אשר לא קדם. ורבי נחמן ברסלב אומר, בתורה למד א', אומר, כל הרצונות הטובים שיש לנו, להוציא אותם בפה. הוא אומר, כשיש לנו רעיונות טובים במחשבה, זה אותיות בלי ניקוד. וניקוד בלשון הקודש נקרא גם תנועה, כמו אותיות בלי תנועה. כשאנחנו מדברים את המילים הללו, את הרצונות הללו, אז זה הופך להיות כבר עם תנועה. הוא אומר, נבנית הנפש, הנפש הופכת להיות מבכוח לבפועל. ורבי נחמן מחדש דבר מעניין, שכל דבר שאנחנו משתוקקים אליו, גם הדבר משתוקק אלינו. בין בני אדם אפשר להבין את זה, לפעמים שני אנשים אוהבים, אחד מתגעגע לשני, אומר שני, בדיוק גם אני חשבתי עליך. כשאנחנו חושבים על מישהו והוא בדיוק מתקשר אלינו או מגיב אלינו גם כן, גם אם זה לא נפוץ, אבל זו תופעה ידועה בעולם, בין בני אדם. רבי נחמן מחדש שזה אפילו בדומם, בצומח. אנחנו יודעים שעם ישראל התגעגע לארץ ישראל, ארץ ישראל התגעגע אלינו. אומר ככה גם הלימוד, אפילו התורה, אנחנו מתגעגעים ללימוד תורה, הלימוד מתגעגע אלינו. אנחנו מתגעגעים אל האמונה, האמונה מתגעגעת אלינו. אז אומר רבי נחמן, לבקש על הדבר. אני רבי נחמן שלנו רוצה לטעום בפורים, את ההתבודדות הזאת שבה אני מודה לכל על אותם דברים שבמהלך השנה לקחו את המיטב שבמיטב במתנת החיים שנתת לי. אתם יודעים שהדבר שגוזל לבני אדם את מתנת הזמן, הדבר שהכי גוזל, יש כאלו שיגידו שהסמארטפונים, אבל תדעו שהסמארטפונים זה מקום שני.
מקום ראשון שגוזל לבן אדם את מתנת החיים זה המחשבות. מחשבות אובססיביות, מחשבות לא מקדמות, מחשבות מעיקות. חסומות. ואם היינו, אם היה לנו מונה שמקבץ את הזמן בשבוע, בחודש ובשנה, שבהם אנחנו חושבים על דברים שלא מוסיפים שמחה, וממילא אנחנו גם לא נוכחים במה שיש, היינו נבלים מהיקף הזמן, והמחשבות הללו הן כביכול שולטות, הן מגיעות לפני השינה ומוקדם בבוקר, בבית כנסת ובמקלחת, במסעדה ובחיק הטבע. הן לא מתחשבות בטיב האירוע. עכשיו, מה בדרך כלל המחשבות הללו? זה מחשבות של התנגדות למשהו שהוא לא כרצוני. וכשמיישמים, או אפילו במשהו, תואמים את ההתבודדות הזאת של להודות על כל ההיבטים, גם מי שיש לו חרדות, להודות על החרדות, ומי שיש לו חולי, להודות על החולי, להבין שזה ממך, ריבונו של עולם, וזה לטובתי, אם אזכה, אדע מה השיעור, ואם לא אזכה, אשאר באמונה שאני עדיין לא יודע מהו, אבל אני פתוח, אני פתוחה לעשות עם זה עבודה. הרבה אנשים סיפרו שאפילו התרגול הזה של להודות על כל ההיבטים שבחיינו גם הלא רצויים, לא מעט אנשים סיפרו שבלי שהם התכוונו זה שחרר אותם גם מחרדות. הסיפור שאני רוצה לספר לכם, קראתי באחד הספרים, היום זה כבר סדרת ספרים שאני לא זוכרת שמה יש, שערה בתודעה, נפלאות התודעה, סיפורי התודעה, על אחד הסיפורים שאיש עסקים אמריקאי שמאוד הצליח ויום אחד נפל מעסקיו, אולי זה לא קרה ביום אחד, גלגל חוזר בעולם, בהתחלה קיצצו לו את האשראי וחובות גדולים ואז גם השלום בית התערער ונהיה במתח לא שגרתי והגיע אליו הספר בגן האמונה. הוא היה פתוח לזה לקרוא אותו. בכלל כדאי לדעת על ספרים, זה כמו מים קרים. כשמישהו יושב במזגן ולידו בקבוק קול הצונן, תתעלמו רגע מההיבטים הבריאותיים של הקול, תהיו עם הדוגמה. ותביאו לו כוס מים קרים, לא בטוח שזה יהיה אטרקטיבי עבורו. מצד שני, אם הוא כבר למד להתרחק מהקול הזה, עדיין יכול להיות אטרקטיבי. אבל לענייננו, במזגן הכוס מים קרים פחות אטרקטיבית, אבל כשאנחנו במדבר או מזיעים בחוץ, זה ממש תענוג עילאי. אין תענוג יותר גדול מאשר כוס מים קרים ברגע המתאים. שום דבר אחר לא ישווה לזה, שום משקה אחר. אותו דבר גם בספרי אמונה שנותנים נחמה אמיתית. בן אדם שלא במצוקה יכול להגיד עוד ספר, אולי הוא יסתכל קצת בקריחה מה כתוב. לפעמים בן אדם עובר כזה משבר, כזה קושי, שהוא פוגש את הספר וזה מחיה אותו ממש. וזה מה שקרה לו עם הספר, שהספר שם מדבר גם על להודות על הקושי, וגם להבין שיש פה שיעור, וזה ממש לטובה. זה שהעולם החיצוני שלנו מתערער, הרבה פעמים זה לסדוק את חומת האטימות או חוכמה, או חומת השינה עמוקה, והספר הזה יחיה אותו, והוא קרא אותו כמה פעמים, הוא מספר אפילו שהוא קטעים שהוא בכה, והוא התחיל להתבודד. הוא מספר שאומנם המצב הבריאותי, המצב הכלכלי לא השתפר, לא קרה שום שינוי, על מידך הוא הרגיש ששקט חוזר לליבו. הוא הרגיש שמתנת השקט זה יקר יותר מכל דבר אחר. הוא אומר, כשהייתי על הסוס מבחינה עסקית, שהיה לי הכל, אז היה לי הכל ולא היה לי כלום, כי היה חסר לי ציר האמונה, הנקודה הפנימית. ועכשיו הוא אומר, שאין כלום, שהעסק יתרסק, וקניתי את האמונה, כמו קניין רוחני, הרגשתי שיש לי את הכל. אז בשלב ראשון לא קרה שום דבר בחוץ, אבל משהו פנימי יסודי קרה. בהמשך החברים שלו שראו שהוא קצת התאושש, כי אתם יודעים לפעמים בהתחלה שבן אדם במשבר זה גם דיכאון, אין עם מי לדבר,
ראו שהוא קצת מתושש ומאיר פנים, אמרו לו, למה שלא תקים את העסק מחדש? נדאג לך להלוואה, השיגו לו הלוואה של 50,000 דולר, שהם לקחו את הערבות בעצמם, בהחזר של 5,000 דולר לחודש. עכשיו, זה החזר שהוא קצת כבד, למרות שזה מתן, זה עזרה גדולה, ההלוואה, 5,000 דולר זה כבד. בכל אופן הוא נתן צ'קים, 10 צ'קים כביטחונות, אבל הוא ביקש מהמלווה שלא יפקיד את הצ'קים. שהוא כל, שיהיה לו רק כביטחון, אבל כל חודש הוא יביא לו את הסכום. כי אין לו כיסוי בבנק לסכומים כאלה, והחודש הראשון עובר הוא מביא לו בזמן, החודש השני מביא לו. בחודש השלישי המלווה שכח שזו הייתה בקשתו. והוא הלך והפקיד את הצ'ק. ולא היה כסף בבנק, מיד נחסם לו החשבון. ובאותו יום היה לזה כביש מהיר בארצות הברית, ומד הדלק מראה שהוא כבר מגיע לאפס, הוא חייב בהכי קרוב לעצור ולתדלק. הוא עוצר לתדלק, מכניס את הכרטיס אשראי, אומרים לו שחסום, אין אשראי. והוא מיד הבין מה קרה, קצת טלפונים. הוא מתאר את הרגעים האלו שהוא כועס על אותו אחד שהפקיד את זה, ואיזה חוסר אחריות, ומה עשית לי? אז זה מתחיל כעס ומרמור ועצבים. ואז הוא אומר לעצמו, היי, תיזכר בדרך שעשית. בכל החודשים האחרונים שלמדת את נושא האמונה, הוא זז עם האוטו קצת הצידה, שם לא לחסום את המשאבה, שהוא לא מתדלק. רבנו שלום, תודה לך על הניסיון הזה. כאן המקום להזכיר שלעלות מדרגה לדרגה באמונה זה על ידי ניסיון. והניסיון מגיע באופן מפתיע, זאת אומרת שאנחנו לא התכוננו. ויכול להיות שגם יעבור איזה זמן שאנחנו נהיה בקטנות מוחין ובכעס, בהאשמה, בתלונה. אבל אנחנו נזכר ונגיד, היי, יש פה הזדמנות, רבנו שלום, תודה לך. אמנם החוויה הזו עכשיו היא מאוד מטלטלת, שאני אפילו לא יכול לתדלק פה באמצע הכביש, אבל כמה טוב ראיתי באחרונה, כמה עזרה, כמה ברכה, ובכלל כל ההלוואה הזו שהגיעה בהפתעה חיובית כל כך. והוא מתאר שההתבודדות הזו זה התבודדות היזכרות. זאת אומרת, לכל אחד מאיתנו יש לו בבנק הזיכרונות חוויות טובות גם, דיבורים שלו צריך להיזכר בהם. עמלק, יש לו גם זיכרון. הוא מזכיר לנו כל הזמן את הנפילות, את הכישלונות. אז אומרים, תמחה את זכר עמלק, תמחה את הזיכרונות שאותם הוא רוצה שתזכור. לעומת זאת, ההתבודדות היא מעוררת את הזיכרון של הידיעות הפנימיות שמהן אנחנו שואבים כוחות ומהן אנחנו עושים התחלות חדשות. הוא אומר, הרגשתי שזה כמו מקלחת צוננת ביום חם. שימו לב, זה ממש סריה. מקודם היה מים קרים. מים קרים ששותים אותם זה אור פנימי. מקלחת זה, זה אור, אור, אור מקיף. הוא אומר, הרגשתי כמו בנם שמזיע מתום ככה הרעננות הזו, ופתאום יש לנו אנרגיה חדשה. והמוחין התחדשו, מבין שלפעמים שהמציאות משתנה, בחיצוניות שום דבר לא קרה, אבל המוחין, הדעת, רבי נחמן אומר שעיקר אחיזת הדינים זה מקדמות מוחין. וממילא, המתקת הדינים זה גדלות מוחין. בכלל כדאי לדעת שסוג ההתבודדות הזו, אם בן אדם מצליח לעשות את זה בלי התנגדות, כי לפעמים אמרתי, עושים את זה בשביל לקבל סגולה או לקבל ישועה, אבל משהו בתוכו מתנגד לה... אבל אם עושים את זה בהסכמת הלב, זה באמת מביא שקט, כי מה שלוקח לנו את האנרגיה זה ההתנגדות למציאות. ובעצם ההתבודדות הזו זה קבלת המציאות. ועם אלה שיש קבלת המציאות, אפשר להבין בהיגיון למה חרדות נעלמות, או למה חוזר שקט פנימי, או למה יש מוחין דגדלות. ואז הוא אומר לעצמו, נכון, הכרטיס נחסם, והוא טעה איך שטעה. ובא מחפש באוטו, אתם יודעים, לפעמים יש סליקים באוטו, אולי בתא כפפות, או בתא ביטן, או מתח גם פה איזה דולר. בוא, עשה חיפוש טוב, מצא 23 דולר.
הוא בא עם זה למתדלק. המתדלק אומר לו, מה הסיפור? נראה אותך מתעכל, יושב אותו, הוא סיפר לו את הכל. אבל חוץ מאשר שהוא עשה התבודדות על דיבורי אמונה, הוא סיפר שהוא נתן צ'ק, הפקידו לו, נחסם החשבון, עד שהוא חיפש באוטו, מצא 26 דולר, שואל אותו המתדלק, אבל יש פער בין הסיפור הנורם בעז שאתה משתף אותי לבין שאתה נראה ככה רגוע וחייכן. אז אומר, כן, לא סיפרתי לך גם שאחרי שחמית החוויה הזו, אני בתקופה שהולך עם אמונה. אז הייתי בהודיה על כל הטוב שקיים בחיי, וגם על זה אמרתי ריבונו של עולם ישועות, תודה רבה לך. הוא היה לא יהודי, הוא מספר לו את זה, גם את החלק המשלים שהוא החסיר קודם. אז אומר לו, מתדלק, אם אתה ככה, יש לי רעיון בשבילך, בוא תתדלק ב-20 דולר, ובשלושה דולר נותרים, תקנה כך, תסגרו. והוא קנה, הוא קנה כרטיס גירוד והיה שם 50,000 דולר. עכשיו, עוד מעט ניתן לך לספר בקול, עוד מעט, חכי, רק סבלנות. רק סבלנות. והחוויה הזאת, הסיפור הוא מסתיים בעצם בצורה מאוד חזקה. רוצה לומר לכם שעבורי החלק החזק בסיפור זה עוד כמה משפטים קודם, שהוא קורא את הספר ועושה עבודת אמונה, ועוד שום דבר בחיצוניות לא נראה כמשתנה, אבל משהו בלב חווה את השקט. כדאי לדעת שהמצב שלנו, כמו שאנחנו נראים, מערכות היחסים שלנו, הבריאות שלנו, המשקל שלנו, זה תוצאה של עשרות אלפי פעולות, של אלפי ימים, של הצטברות, זה לא משהו חד פעמי. אז כשאנחנו עושים איזה שינוי, אנחנו לא נראה, בפיזי לא נראה את השינויים הידיים. אבל בעולם הרוחני, לפעמים, תוך מעט זמן אפשר להרגיש, בחוץ זה עוד לא נראה, אבל בעולם הפנימי אפשר לראות שמשהו משתנה לטובה. עכשיו, כפי שאמרתי, ההזמנה לעשות את עבודת ההתבודדות הזאת של להודות על כל היבטי חיינו, היה אפשר לדבר על זה כל השנה, בכל הזדמנות. אבל פה מביא את זה בפניכם כהכנה לפורים, לקיים את מצוות חייו איניש לבסומי בפוריה עד אלו ידע, בין ארור אמן לבור מונחל. זאת אומרת שאנחנו משחררים את השיפוט הרגיל של השכל שיש בו הודיה ויש בו תלונה, יש בו אחריות ויש בו האשמה. ופה אנחנו עולים, רבי נתן כותב בשם הרי קדוש שבפורים מאירה הערה עליונה בכל העולמות שאין בכל השנה כלל. ובפורים היא יורדת לכל אחד כשאנחנו תוכים לזה. וזה עצמו ההערה העליונה. שאין אותה בכל השנה, להסכים לראות את ריבונו של עולם בכל המקומות שקודם לכן זה הייתה הסתרה בתוך הסתרה. אז כל אחד ימצא לה את הזמן. פעם הייתי אומר שהכי טוב בחצות ליל פורים. היום כל אחד תעשה מתי שהיא מוצאת זמן בפורים, אבל כדאי לתכנן מראש, לפחות 21 דקות, מקסימום שעה, להודות ולבקש מאוצר מתנת חינם שהדעת הזאת תלווה אותנו במעלה, אבל לא להתיימר, לבקש שזה יתיישב לי על הלב ואני אבין מה לעשות עם זה, אבין איך לגדול עם זה, איך להתפתח עם זה ואיך לראות אותך ריבונו של עולם בכל היבט בהיבט בחיי. כן, מה הסיפור שרצית לומר לנו? להופיע בבית הבד, בבית הקרן. אז שכבתי כנראה את הארנק, שלא משנה איזה סיפור, קצת אימונית לכיוון העיר. טוב, אני מגיעה אימונית, תחנת רכבת, איפה? אין ארנק, אין זה, אמרה, אני צריכה להגיע, לא נורא, לא משנה. אז אמרתי, אני מקשר, אז אמרתי, סתם הישרדות, אתה יכול לתת לי את הפלאפון שלך, להתקשר ותכף הרכבת מגיעה.
התקשרתי לאמא שלי, שהיא מסכנה קצת מסוימת, ברוך השם, היא בת של רב גדול, נכדה של רב יעקב חיים סוכר, בעל כף החיים, לא קבל. היא גם התעצפה פה בעיקרה שלו, סליחה על הריחוד, לא שלי. אז באותו יום עשיתי כל הדברים יותר שווים. הלכתי כזה חופשייה, בלי לקנות, בלי ארנד, בלי כלום, עליתי, עשיתי עבירה, כי לא שילמתי ברכבת, מה אתה חושב? הבנתי, זאת אומרת, פה את מתארת לנו חוויית שחרור מה... מהכרטיס אשראי. מספרים שפעם היה איזה אחד שגנבו לו את הכרטיס אשראי שבדרך כלל אשתו הייתה משתמשת בו, אז שאלו אותו למה אתה לא מבטל, הוא אומר, לפי מה שבדקתי בשבוע האחרון, הגנב מוציא פחות מאשתי. בכל אופן, יהי רצון שנבוא לפורים, שתואמים את ההתחלה הזו, את הרעיון הזה בפורים, אנחנו יכולים אחרי זה לזכות שהטוב הזה ילווה אותנו לכל השנה. שמעתי פעם פירוש שבמעשה באבידת בת מלך, מתחיל במילים, מעשה במלך אחד, שיהיו לו שישה בנים ובת אחת, אותה הבת הייתה מחבבה מאוד, ופעם אחת נזרק מפיו דיבור, שאלו אותו ויקח אותה. שאלו אותו ויקח אותה. אז היה מי שפירש. וגם נשמע טוב, שאלו אותו ייקח אותה. בכל אופן. אז היה מי שפירש את זה, שהמילים, הלא טוב ייקח אותך, שכאילו המלך אומר לביתו, שום דבר לא יפריד בינינו. אם יש משהו שיפריד בינינו, זה אם תהי בתודעה שמה שמתרחש הוא לא טוב. אז הפירוש, זה לא הפירוש המקובל, מה שיקרה, שהלא טוב הוא זה שיקח אותך ממני. אבל כל עוד שתתחזקי שהלא טוב לא פה, אנחנו נהיה ביחד כל הזמן. תודה רבה, לפורים שמח.